שומר שלא קל להשיג, עדיין רווק, קבלו אותו, יונתן בלומנפלד. יש לי בעיה שאני לא תמיד מבין מה אומרים. כלומר, לפעמים אני מרגיש שאני לא מבין דבר. דבר מלשון דברים, מלשון מה שמדובר. כלומר, לפעמים פונים אליי בדיבור, ואז המבט שלי נהיה מזוגג והפה שלי פעור, שוקיסט, חולמני. זה הרושם הראשוני שתמיד אומרים לי שאני עושה, אבל אני באמת מנסה, זה לא שאני בור, פשוט קשה לי לעשות את החיבור בין כוונה למילים. אתם יכולים להבין? את יודעת? אתה מכיר שגם להסביר זה לא קל? זה לא פשוט בכלל להוציא את מה שיש ב... זה. ולפעמים אני הוזה ממש כמו בחלום שלכל אחד יש שפה משלו ודרך משלו להגיד מילים. וזה... זה ממש ככה בכל התחומים, ממש כך. נגיד איתך, יא מעצבנת, כשאת אומרת לא, למה את מתכוונת? לא עם א', אני לא מטרידן, לא עם ו', כלומר, למה את מתכוונת כשאת פונה אליו ואומרת לו מילים שאמרת פעם לי? מילים שהיו פעם שלי, היום כבר לא שלי. מילים שלי הן לא. מילים שלי שלא, וכשאת אומרת לא, למה את מתכוונת? למה את מתכוונת כשאת אומרת לא שסוף סוף מצאת? זה אומר שאת... זה אומר שאת מרגישה בדיוק כפי שאת הרגשת כלפיי? ואם את טוענת שלא, אז למה עם אותן מילים שהופנו אליי? אז אולי את מדברת שפה אחרת כשאת אומרת שאת תמיד שומרת לי מקום חם בשם. וגם סלנג, אני לא מבין. לא מבין סלנג, נגיד המילה הנג. למה לא מפגש חברי? למה לא לומר נשנוש במקום מנץ'? מה ההבדל בין ארוחת צהריים ללנץ'? למה לומר חמור על מה שטוב וחבל על הזמן אם אין שום כוונה לעזוב? אתם מטומטמים? או סתם חסרי אחריות? לפעמים אני מדמיין שכולם על מיוט או סתם מזיזים את הפה ופולטים צלילים, כי ממש קשה לי להבין מילים, כי בשבילי מילים הן הדבר הכי מסוכן שיש. לא כי הן פוגעות, כי הן אף פעם לא נוגעות, הן אף פעם לא אומרות הכל. נגיד, כשאת אומרת שמאל, למה את מתכוונת? למה את מתכוונת כשאת אומרת שמאל? את אומרת שמאל בסין ואלף או סמך ובב? זאת חידה. את אומרת שמאל באהדה או כמו שאומרים בשומרון ויהודה? תחליטי, לא בקטע פוליטי. זה בכלל לא שיר פוליטי, לא צריך להתבלבל. אם זה היה שיר פוליטי, בטח הייתי שואל, כשאתה אומר מוות לערבים, אתה מבין במה זה כרוך? אתה תופס את כמויות הבלגן והלכלוך? או שאתה... אתה תופס את כמויות הבלגן והלכלוך או שאתה סתם פולט מילים בלי הקפדה? כשאת אומרת מוות לשמאלנים, את מבינה שלערוץ 20 לא תהיה יותר עבודה? כשאתה אומר מוות להומואים, כולל אלה שבארון, אתה מבין שבשביל סמוטריץ' זה יומו האחרון? כשאת אומרת מוות למתנחלים, את פגשת בחיים שלך מתנחל? לא בטלוויזיה, אמיתי, לא את רוחל. את פגשת בחיים שלך סודני? אתה אכלת עם עובד זר סושי? את חיבקת ערבי? אתה נתת כיף לקושי? את יודעת מה זה קבינט? אתה מכיר שמות של שרים? מישהו יודע על מה הצביעו באום? כי לפעמים זה מרגיש שאתם סתם מדברים בלי הקשבה, בלי אהבה, סתם פולטים, אפילו לא מילים, פלטים, מסתובבים ומנקלמים סיסמאות, שלטים עם קלישאות, מנחשים. אני לא מבין איך אנשים בכלל מצליחים לנהל שיחה של יותר מ-10 שניות בלי להיכנס לקנוניות על האם אנחנו בכלל מדברים את אותה שפה. האם בכלל יש דבר כזה שפה? האם בכלל דבר שפה כזה יש? אתם יודעים שיש אנשים שאומרים דורדורנט עם פעמיים רש? אני עד היום בטוח שהשם הפרטי של דני סנדרסון זה דניס. אז תגידו, מה נזכר? איך אפשר? אי אפשר לדעת שום דבר. איך אני יודע שאתם ואני מדמיינים את אותם דברים? איך מתקשרים? איך נוגעים? איך לא מרגישים לבד?
הלוואי. הלוואי שכל אחד באמת היה מדבר שפה אחרת. ואז היינו חייבים לרדת לעומקם של הדברים. ואי אפשר היה סתם לדבר, ואנשים לא היו פשוט אומרים. ואז העולם היה מתמלא משמעות, והמילים היו מתרוקנות מערכן, והיינו עובדים קשה מאוד כדי להסביר את מה שיש בה כאן. ואז היינו נושכים לשון, חושקים שיניים, מביטים עמוק אל תוך זוג עיניים, ושותקים. שותקים את עצמנו לדעת. שותקים את עצמנו ללב. שותקים כי שכחנו לגעת. לגעת היכן ש... שמה. יונתן בלומנפלד!